משחר הדורות נגזר על עם ישראל לאחוז בחרב ולהגן על עצמו. השירות בצה"ל היה עד לא מזמן חובה לאומית שאיננה מוטלת בספק. שיעורי הגיוס בשני העשורים האחרונים מעידים על כך שיש לתת תשובה על שאלת הלמה. למה אני נלחם? בשביל מה אני נלחם? יש לנו בעיה קשה היום. כל כך הרבה מהצעירים שלנו לא יודעים עבור מה הם נלחמים. לכן ביחד עם צה"ל יצרנו תוכנית אשר מטמיעה בחיילים את ההבנה עבור מי הם נלחמים ולמען מה הם נלחמים. אנשים שבאים לפרויקט משיב הרוח, מתחזקת בהם הרוח ורוצים להיות שותפים לרוח הגדולה הזאת. המטרה היא בסופו של דבר להשתמש במה שקיים פה בגוש עציון, התכסית ההיסטורית שקיימת פה בגוש עציון, בשביל מטרה אחת, לחזור לעצמנו. ככה אנחנו קוראים לזה. לחזור ליכולות שלנו לדבר אחד עם השני, לחזור ליכולות שלנו להתחבר למאגרי הכוח שקיימים בזהות היהודית של כולנו. פרויקט משיב הרוח הממוקם בגוש עציון קלט אליו למין הקמתו כ-250,000 מבקרים. התכסית ההיסטורית של גוש עציון מוכרת כבר למין ימיו של אברהם אבינו ועד לימי הקמת המדינה. היום מהווה מורשת זו במשיב הרוח כר נרחב ליום מלא ערך וחוויה לחיזוק רוח הלוחמים. היום מתחיל בחיזיון האור קולי בכפר עציון המספר את סיפור מתיישביו. החלום, האתגר והטבח הנורא בד' באייר תש"ח בבונקר התת-קרקעי. החיילים המשתתפים בשיחות בנושא גבורה ומנהיגות פוגשים בגיבורים בני זמננו הממחישים כי הגבורה איננה רק נחלת העבר, אלא חיה ונושמת בתוכנו. הליכה בעקבות גיבורי מחלקת הל"ה המהווים מודל להקרבה ודבקות במשימה. ערכים ומורשת מועברים במשך היום כולו בצורה ייחודית, מלאת כישרון, חן והומור. בזמן הכי שמח של עם ישראל, במקום הכי שמח, שמחת בית השואבה, בית המקדש, היו הצדיקים מעיפים לפידים. אוספים את האש של כולנו, זורקים למעלה, אומרים לו, גח, מצאנו, זה שלך, והוא מוריד להם חזרה. שבוע שלם, הם זורקים אליו למעלה, והוא אומר להם, תודה, אצלי יש מספיק. עכשיו, אחרי שמצאתם, קחו את האש הזאת. תאירו את העולם. לרבים מהחיילים זו הפעם הראשונה בה הם מבקרים בישיבת הסדר. כאן הם פוגשים בחורים המשלבים לימוד תורה עם שירות משמעותי בצה"ל ומהווים מודל חי למציאת מקורות כוח ועוצמה בזהות היהודית של כולנו לאתגרים שבמעלה הדרך. משיב הרוח זוכה לליווי ושותפות מלאה של קצין חינוך ראשי אלישר מייסטר. וחשוב לציין שהפרויקט הוא לא חד פעמי אלא קשר מתמשך למשך כל השנה. Gave me a stronger connection to the land and to the whole idea of what I'm fighting for and whose shoes I have to walk in. התוכנית הזאת הייתה ממש חזקה בשבילי, היא ממש מרגשת. פשוט עובד, זה מנצח, אין מה לעשות. שמחה, נשמה יהודית, חיילים שלובשים מדים וגאים בזה, וגאים להיות שייכים לעם מסוים, לעם הנצח. בתמיכתכם בפרויקט משיב הרוח אתם מחזקים את הקו הקדמי של מדינת ישראל.